והקהל שונא אותו. וכמה שנהיה יותר בפוץ ובצחיק, יהיה לנו יותר טוב. רז, צ'יס, מצב רוח טוב, ומצב רוח טוב, מצב, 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 מצב רוח טוב, ומצב רוח טוב, מצב רוח טוב, לצמר צדות צרק, מצב רוח טוב. הם עזבו את ההורים כשדון עובר בדילנר, הפריחו יונים במצדי הפסמונים, הם שרו לתדמי באישונים גדולים ובוערים, שילבו קולות ולבבות כמו גשר על פני מים סוערים. הם למדו את האמת מלני ברוס מגינסברג, מן הטובות ברכבות לתחתיות, הם שרו נתקבל מצדי חירות ואהבה, בשק שינה זוגית בצד הכביש, למדו שוויון ראות וגם אהבה. אחד אחד היו נספים מגודלי שיער ויחפים, חולמים ביחד ואפים ילדי הירח, ילדי הירח, ילדי הירח, ילדים יפים. ג'ון עובד עם אבא, וג'ן יש ילדה בוודסטוק או בקנדה. לנורמן יש חנות מזון טבעי ומוצרי חלב, נסע את קטי לאישה וישלם משכנתה כל חייו. אחד אחד היו לספים מגודלי שיער ויחפים, יחד ואפים ילדי הירח, ילדי הירח, ילדי הירח, ילדים יפים. היינו רוצים להמשיך. שלום, שלום לכם. מי, מי, לכם רגע אחד, אחד, רגע אחד, אנחנו פה באמצע משהו. כן, כן, אני יודע, לא אמרו לכם שאני צריך להגיע. מי אתה? אני מהצנזורה, לא אמרו לכם שאני צריך לבוא. צנזורה? בערב שלנו, מה יש לצנזר בערב שלנו? אתה לא שמעת על קומנדו צנזורה? לא, שמעתי קומנדו מס הכנסה, לא שמעתי קומנדו צנזורה. רגע, זה פחות או יותר אותו דבר, אנחנו, כמוהם, אנחנו פושטים לכל מיני מקומות ללא כל הודעה מוקדמת, רק שאנחנו מצנזרים אותך בסוף, לא מנקניקים אותך כמו המנקניקים האלה. רק אתמול לקחו לי את האוטו, צ'ק עצרו, לקחו באוטו, אבל לא חשוב. רגע, רגע, טוב. תסביר לי, על איזה מקומות אתם פושטים? על כל מיני מקומות שיש בהם הופעות, מועדונים, תיאטרונים, חתונות. מה יש לכם לצנזר בחתונות? לא, לא, זה בשביל האוכל, זה סתם, לא חשוב, זה בדיקה, לא חשוב. אתה אדון גידיקוף? גוב, כן. כן, תחתום פה בבקשה. אני לא חותם על כלום. זו אמנת הצנזורה הבינלאומית. אם אתה נקי, אין לך מה לדאוג. אני נקי. טוב, אתה רוצה ככה, בבקשה. יש לי מספר שאלות לשאול אתכם, אני מקווה שאני לא מפריע. אתם, אז תכף אני אסביר. חבר'ה, חבר'ה, תנו לי לגמור את העבודה. נו, נו. אתה אומר מילים גסות בהופעה שלך? חס וחלילה. תיזכר טוב טוב. לא אומר שום מילה גסה בהופעה. אפילו לא אינה אנדינק? אפילו לא אינה אנדינק. כי זה מותר. אז אני אגיד. בראבו. אתם מתפשטים בהופעה שלכם? אדוני, אדוני, זה לא סטריפטיז פה, מה זה? לא. אז איך בקהל? יש שירים, בדיחות. בדיחות, בבקשה. תספר לי, אדון גידיקוף, בבקשה, בדיחה מדגמית אחת שאתה מספר בערב הזה, אני רוצה לראות אם אני צריך לצנזר, מה אני צריך לצנזר. מה אני אספר לך בדיחה עכשיו, אבל זה לא הזמן של הבדיחה, עכשיו הזמן של השיר. תן לי לעשות את זה. יהודי אחד, בסדר, הנה, נזכרתי. יהודי אחד נכנס למסעדה. ביפ. מה זה ביפ? ביפ.
מה זה ביט? סליחה, שכחתי להגיד לך. אני שכחתי להביא את המשלוקית. כל פעם שאתה אומר מילה שצריך לצנזר אותך, אני אומר ביפ. תגיד לי, זה מוכרח להיות עכשיו, כל הדבר הזה? מתי אתה רוצה שאני אצנזר אותך? אחרי הופעה? לא, אבל... קצת common sense, קצת היגיון. אז מה לא בסדר במה שאמרתי? תחזור ותראה אתה בעצמך. יהודי אחד נכנס למסעדה. ביפ, המסעדה היא כשרה? אני לא יודע. כדאי לך לדעת, כי אם היא לא כשרה, נצטרך לצנזר לך את כל הבדיחה. הבנתי את הפרינציפ, עכשיו הבנתי סוף סוף על מה אתה מדבר. בסדר, יהודי אחד נכנס למסעדה כשרה. או, אתה רואה? יש. כבר יותר מצחיק. יהודי אחד נכנס למסעדה כשרה, יושב, רואה מולו אתיופי. ביפ. מה ביפ? הוא גויר לחומרה. מי גויר לחומרה? האתיופי. אני לא יודע. אז תסתכל בתעודת זהות שלו. אין לו תעודת זהות. זאת אומרת שהאתיופי שלנו מסתיר משהו, נכון? אדוני, זה בסך הכל בדיחה, בוא נרגע, בסדר? תשמע, אדון גידי, ככל שהבדיחה תתמשך, יהיה לנו יותר ויותר בעיות עם האתיופי שלנו, ככה שכדאי שתגיע לסוף של הבדיחה. מה הסוף של הבדיחה? אמך זונה. ביפי, מקסיקי, ביפי, למה אתה אומר את זה? זו תקיפת איש ציבור באמצע עבודתו, אתה יודע את זה? זה הסוף של הבדיחה. הסוף של הבדיחה? אמך זונה? אמך זונה. ביפי, מקסיקי, ביפי, אל תגיד את הדברים האלה. בסדר, בסדר, סתם, שחקתי. בוא לא נספר לך בדיחות, כי זה מרגיז אותך. הכי טוב, הכי טוב. נעשה שירים. שירים, איזה שיר אתה שר, בבקשה? לדוגמה, בוא נעשה שיר חביב, גן סגור. ביפ. גן סגור זה רמז לקיצוצים במשרד החינוך, זאת הסתה למרץ. מה? ככה זה מתחיל, נעשה שיר אחר, יש לנו שיר פשוט שנקרא קבוע אורות. ביפ, ביפ, סיקי, ביפ, מה עשו לך בגבלת הקשמל? מה? אין לך אור בבית, בפריצ'יטר, שאתה פותח אין לך אור? אז למה נגד גבלת הקשמל? נגד קבוע אורות. אדוני, לפי מה שאתה אומר, אסור להגיד כלום. על מה, איך אתה רוצה שאני אציג את השירים? בפנטומימה? הכי טוב. אני לא יודע פנטומימה. תלמד, זה הכי טוב, זה לא מילים, לא מסתבכים עם אף אחד. פנטומימה, צ'ק, צ'וק, תראה. מה פנטומימה? הנה, תעשה פנטומימה. הקברים שלך אומרים לך, ואייסי. שם השיר הבא, השיר שאנחנו שרים. תראה, אני נרגש בדיוק. ופנטומימה. בבקשה. ממו, זה כואב הרגל, זה שיר על נגד התאונו של ה... לא, נו. זה רק ילדים עושים את זה. מה זה? או, נו. ילדים. איזה? ילדים שדומים לילדות. לילדות. ילדה. ילדה. ילדה, זה המילה הראשונה. מילה שנייה. הילדה, כן. מילה שנייה. אני לא מרגישה טוב הילדה הזאת. לא, סליחה. לא, לא, אני לא יודע. הכי חזקה. כן. הכי. הכי. חזקה. הכי מה? הילדה הכי. הילדה הכי יפה בגן. זה טוב, זה כדאי לשיר. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמה הכי יפה בגן, והכי יפה בגן, וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה, יפה בגן. כשהיא מחייכת, גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה, אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. טרללו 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 טרללו. No sé por qué me enamoré. In wieviel die kiekst, wieviel die zeest, sie is de schönste in de ganze Welt. Die Sinai, Chubava, Manitschka, Manitschka. Kshehi mechayechet, גם אני מחייכת, וכשהי עצובה, אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה. ואלק אירו. לה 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 לה
הלו, רגע, רגע, רגע. הנה, הגעתי סוף סוף. אתה מפריע. תן לי להופיע, חבר'ה, שתי דקות ואני גומר. תן לי להופיע, אני אומר גדול. אני הייתי כוכב גדול בשנות ה-40. תן להופיע, שתי דקות ואני גומר. שתי בדיחות ואני הולך. אבל אנחנו באמצע, באמצע משהו מאוד. תנו לי הזדמנות, אני מבקש. תנו לי צ'אנס, הקהל מת עליי, קהל אוהב אותי. שתי דקות ואני הולך. אחד אלוהינו. יאסה, הופ, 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 לא, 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 זה בסדר, שתי בדיחות, שתי דקות ואני הולך. תן להופיע, תן להזיע, אני שמח, צורח, אני אומן גדול. איפה לא הופעתי, כמה טוב לראות אותי. אני כל כך שמח שהגעתי סוף סוף. אני הייתי פה כוכב גדול בשנות ה-40, אני פה שיגעתי את היישוב, איפה לא עשיתי, מה לא הייתי? הא, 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 הא. והם אומרים לי, לא להופיע. הפישר כסל הדרקת, מה אתם יודעים בכלל? הצעירים האלה, כמה מלחמות עברו עליכם? ב-3-4 זה סחורה, אתם יודעים מה עבר עלינו בשנות ה-40 פה? הפוגרום הגדול, חמלינסקי ואנטיוכוס רדפו אחרי עד החולה! וחיבשנו את החולה, אז מה, סתם היו משאבות? לא היו משאבות באותם ימים. איך שאבנו את המים? בפה! כל לילה הייתי שותה איזה 2-3 ביצות. ביצות רכות, ביצות קשות, איזה תקופה! כמה גומס, סוף, ג'מוסים פה נתקעו לי עד היום, אני ככה, לא מדבר כל כך טוב! מה לא, אבל היה לי קדחת החולה, יתושי הקדחת פה, היה לי 60 מעלות חום, אני בארתי, כולי היו צולים עלי תפוחי אדמה, איזה תקופה הייתה בארץ. אחד לא ידעו, והמורל היה נמוך, ואז המפקד אנטק אמר, תביאו את שרה לשרון שתשאיר לחבר'ה, שרה לבא, שרה, יתושי הקדחת הפסיקו לעקוץ לחצי שעה מהשוק. הם לא האמינו שזה קורה, הם לא ידעו שהתופעה הזו קיימת. אחד לא ידעו, מיד אחרי אני עליתי. סיפרתי צרור בדיחות, החבר'ה כל כך נהנו, התחילו להרביץ לי מרוב הנאה, זרקו על היוונים, רצפו אחרי עד מנחמיה, ואז סללו את הכביש הגדול למנחמיה, מנחמיה, ושם רקדו על הגבעות, הייתה תקופה נהדרת, הכביש היה כן, חבר'ה, רק התחלתי, רק התחלתי, הקהל מת עליי, תראה איך הם צמאים, חבר'ה, אוקיי, אני כבר מצוין, שתי דקות ואני גומר, הכביש מנחמיה, רוצה לספר להם איזה כביש בנינו שם, החבר'ה עבדו שם 28 שעות ביממה, ממש, אני זוכר את המפקד אנטק צוקרמן, מחזיק את השמש שלא תשקע, רק לגנוב עוד חצי שעה. עבדו החבר'ה, טרומפלדור היה מזיז שם הרים ביד אחת, החבר'ה הפסידו איזה 40 קילו, הפכו לגמדים עם טוריות, תקופה יומה. ואז המפקד אמר, נשלוח חמור אקספרס להביא את ישק. שלחו חמור אקספרס, אני הגעתי, סיפרתי להם צרור לדיחות, החבר'ה ירו עליי מרוב התלהבות. מתו מצחוק פיזית, עד היום לא קמו. רגע, רגע, עוד לא התחממתי, חבר'ה, מתים עליי, רגע, חבר'ה, תנו להופיע, חבר'ה, אני עובר לבדיחה, הנה, שני טורקים, שני גרוזינים, שני אצטקים, שני פרסים, אוקיי? אני כבר באמצע הבדיחה, בסדר, חבר'ה, תנו לספר בדיחה, באמת? אוקיי, אני כבר גומר, תן, אני אשיר שתי דקות, אני אומן גדול. אני שונא את האומנים, את האומנים השמאלנים האלה. מעלימי מס, כן, שמענו עליכם, חכו, ימכם יגיע. לכו תאכלו חומוס עם אבו יד, עם אבו זיאד, שמענו עליכם קומוניסטים קטנים. אוקיי, בואו, לא ניתן את זה לקלקל לנו. אני אוהב להופיע, אני אוהב שאדם חייב להקריב את עצמו למען האומה, ואומן חייב להקריב את עצמו למען הבמה. ואני בלי להשאיר 2 ליטר דם על הבמה לא יורד מהבמה. אני בסוף כל הופעה עושה חרקיר, זורק לקהל את הקישקס, הפנקריאס, הרלב, זה אין לי מה להסתיר. הולה, יסה. בסדר, אני אוהב לבדיחה. אני אוהב יהודים, אני אוהב קהל, אנחנו העם הנבחר, אנחנו הגזע העליון, רק אותנו אלוהים אוהב, we are the best, number one, תראה איך הם עומדים, איך הם מחייכים, איך הם אוהבים אחד השני, מוכנים למות אחד בשביל השני, והם גם ימותו ומהר. עירם הים, יחד בעירם הים, בריא, עירם הים בנות, ולא, אויה, עירם הספרדים, עירם האשכנזים, עירם הספרדים, ימנים, דתיים, חילונים, אתיופים, רוזים, הלכת, הלכת, יפה! זה אני קורא התלהבות אמיתית! בדיחה. יהודי נוצרי ומוסלמי, יהודי נוצרי, לא, זה כדי, חימום. יהודי נוצרי ומוסלמי, יושבים על הדשא, אוכלים שיחי, פיפים, לאפות, טאפות, כן? עושים מפגשים מן הסוג השישליקי, כן? מה נשמע, מה העניינים, מה קורה, מה זה, מה הו, ההיא, הו, בינתיים הגרוזיני בצד מריח את עצמו כדי להיות בטוח שזהו. טוב, בינתיים הימיים, שנתיים היה בבית, לא, זה ימיים, שנתיים היה בים, חוזר הביתה, דופק בדלת, נכנס, תופס אשתו עם יושב ראש ועד הבית על חם. אומר לו יושב ראש ועד הבית, לא שילמת שנה ועד הבית, אתה מדבר לי על מיסים, טרח, קומה רביעית, נופל למטה, מחכה לו, משה דיין, משה רבינו, משה איש כסית ומשה וחצי. אז אומר לו, הפרסי, אני לא גרוזיני, אומר הגרוזיני, אני לא אצטק, אומר אצטק, אני לא מרוקאי, אומר אני לא בוזבוז גנב, אז מי אתה? אומר, תשאל את הרבי, אומר לו הרבי, מה קרה בית המקדש בידינו? אומר לו, השינגים על הסורים בנתניה, אומר לו, מה הסוף של התיחה המדומטמת הזו? אומר, אם אתה לא יודע, והעם לא יודע, צאו, דו, דו, חוררה! יאסה! תודה, אני מבקש להפסיק עם הכפיים, הוא יכול לחזור, אנחנו מתנצלים, נעבור למשהו אחר טיפה. אני מוכן. נמה יפו נמה, שקט בחוצות, אורחת גמלים אי שמה, צועדת בחצות.
נמה יפו נמה שקט בחוצות אורחת גמלים אי שמה צועדת בחצות הלילה רד לפת ענם רובצת עיר לעייפה אורחת גמלים אי שמה צועדת בחצור Let's go.